הרב יעקב עדס שליטה, השם יאריך שנותיו בנעימים, שבא לחזק אותנו לכבוד דוד מלכה משיחה, ושייתא דשמיא נשמע ממנו דברי אלוקים חיים. כבוד הרב, יכול להיות למה אני הגעתי לכאן הלילה הזה? אז אני אספר לכם סיפור שבשביל זה הרב אלדד ביקשתי לבוא, ומאוד חשוב לדעת את הדברים שנאמר. זה דברים שבדרך כלל לא רגילים לומר, אבל מפני הצורך הגדול. לצערנו הגדול, אנשי המיסיון של הנצרות, עם החשמם ויעבד זכרן, הם אחרי פטירתו של הרב כדורי, הם ראו מה שקרה בשבועות האחרונים לפני פטירתו. סיפר לי אריה דרק שנסענו עם המנוח זיכרונו לברכה מהבית חולים לישיבת נחלת יצחק בליל הפטירה, שבשבועות האחרונים בכל הטלוויזיות בכדור הארץ, דהיינו בשבועות האחרונים מאז קבל משתף סמ"ו, כשהוא היה חולה פרסמו ניסים ונפלאות, היו עושים תוכניות, נותנים לאנשים לעלות לשידור, אנשים בארצות שלהם, בברזיל, בארגנטינה, במקסיקו, בפנמה, בצרפת, באמריקה, באנגליה, ברוסיה, אנשים עולים ומספרים ניסים ונפלאות שקרו להם עם הרב כדורי. במשך עשרות רבות של שנים הוא קיבל המוני אנשים ביום, קיבל בפועל, בין על ידי המכתבים, היו מגיעים שם, סיפר לי, אלי מזרחי, דיברתי איתו עכשיו שהיינו בדרך בנסיעה, היה מגיע לשם לפעמים 10,000 מכתבים ביום, כמה פעמים שהגיע. כל העולם, הלכו המיסיון, זה הפריע להם מאוד, מה הם עשו? המציאו עלילת שקר, עלילת דם, שחס וחלילה כאילו הוא האמין באותו האיש עם החשמו ויאבד זכרו. ואז עכשיו אני רוצה לגלות דבר שבעצם זה אומר לכם שמה שאני אומר עכשיו זה סוד גדול, אני לא אומר את זה בבדיחה, אני לא יודע סתם אומר על דברים של סודות. מה שאני אומר עכשיו הוא סוד גדול מאוד, והיה אפשר שלא אגלה אותו בלי נדר לעולם לשום מישהו, כמעט לשום מישהו, אבל בגלל העוולה שלהם אני נאלץ לגלות את זה. וזה דברים שקיבלתי אותם מהרב כדורי. אני בזכות האבא שלי והסבא שלי והאבא של הסבא שלי זכיתי שמועות קרב אותי. סיפר לי הבן שלו רבי דוד כמה שהוא היה לו הכרת הטוב לסבא שלי, שהוא גם למד אצל הסבא שלי וגם הוא עזר להכניס אותו בישיבת תורת יוסף. על כל פנים, כדי לעשות ניסים ונפלאות צריך הרבה דברים, אבל אפילו אם אדם עושה את כל הדברים שבאמת על ידיהם הוא יכול לעשות ניסים ונפלאות למעלה מהטבע, הוא קדוש עליון, הוא עוסק בתורה, מה לי הרב כדורי, העיקר תלוי בהתמדה בתורה וטהרת המחשבה. אבל יש מחסום, יש מחסום, לכל אור גדול מאוד עלול להיות מחסום. לדוגמה, לדעת את סודות הקבלה, אז העיקר צריך להיזהר מכל עניינים של פריצות, כמו שכתוב בפסוק, אומרים את זה בתחנון בנוסח של הספרדים, סוד, זה פסוק בתהילים, סוד השם ליראיו ובריתו להודיעם. על ידי שמירת הברית זוכים לסודות. הקליפות של חס וחלילה פריצות זה מחסום מסודות הקבלה. האדם רוצה לדעת סודות הקבלה, ייזהר מאוד בקדושה. לניסים והנפלאות, מה המחסום שחוסם? אז בואו נסתכל, מי היו עושים את הניסים והנפלאות בדורות הקדמונים? הנביאים. מתי נפסקה הנבואה? כתוב בגמרא במסכת יומא דף ט עמוד ב' ועוד מקומות, שחגי, זכריה ומלאכי, שהם היו בתחילת בית שני, הם היו הנביאים האחרונים. אומר הגר"א בביאור הגר"א לספר סדר עולם, אומר הגר"א, למה אז נפסקה הנבואה? כתוב בגמרא במסכת יומא דף סט ש אנשי הכנסת כולה ביטלו את היצר הרע של עבודה זרה, יחד עם זה בטל הנבואה. זה הולך זה לעומת זה, שבטל היצר הרע של עבודה זרה, יחד עם זה בטל הנבואה. אבל אף על פי שבטל הנבואה נשאר רוח הקודש והרבה ניסים ונפלאות שקשורים לזה. מי הקליפה שמכניסה את זה? הנצרות. אם אדם רוצה לזכות לעשות ניסים ונפלאות, הוא צריך להילחם בנצרות, אבל שלא יבינו אותנו לא נכון. לא הכוונה להילחם בבן אדם מסוים, לא הכוונה להזיק לבן אדם מסוים, הכוונה על הדת. כמו שאנחנו אומרים בתפילה, יכירו וידעו כל יושבי תבל, שכל העולם ידע שהנצרות זה שקר, זה בלוף, זה תועבה, זה זה מגעיל, זה כמה שאדם יותר מתפלל על זה, עושה פעולות רוחניות לדבר הזה, זה הנותן את הכוח לניסים ונפלאות. ואיפה אנחנו רואים את זה בתפילה? יש לנו ברכת על הצדיקים ועל החסידים. מי עושה את הניסים ונפלאות? השם יתברך, אבל הוא עושה אותם בדרך כלל על ידי הצדיקים, כמו בפרשת שבוע, פרשת שלח, קריאת ים סוף. על ידי מי זה נעשה? השם יתברך, אבל דרך מי? דרך משה רבנו. ולכן שזה קרה, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. אז ישירו משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. איפה יש לנו תפילה על הצדיקים ב-18? ברכת על הצדיקים ועל החסידים וכו'. מה יש לפני זה? איזה ברכה? מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותחניהם במהרה בימינו. על מי תקנו את הברכה הזאת? אומרת הגמרא שתקנו את זה משרבו המינים. מי זה המינים? אומר ספר האשכול. ספר האשכול זה חמים של הרייבד שאנחנו מכירים ברמב"ם. אומר ספר האשכול הכוונה לנצרות. כל פעם שאדם מתפלל ב-18 למינים ולמלשינים אל תהי תקווה, בכל הזנים כרגע יאבדו, בכל אויביך בכל שונאיך מהרה יקרתו, ומלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחנם ותכניע במהרה בימינו. ברוך אתה השם שובר אויבים ומכניע מינים, יכוון שתתבטל הדת של הנצרות מן העולם. הרב יצחק כדורי זכר צדיק וקדוש לברכה היה עושה פעולות גדולות ונפלאות בדרך הטבע ולמעלה מדרך הטבע, להוריד את הכוח של הנצרות, להוריד את הכוח של הנצרות, וזה היה משורשי הכוח שלו לעשות ניסים ונפלאות. לא מספיק רק זה, צריך הרבה דברים, צריך המון קדושה, המון תורה, המון מצוות, המון תפילות, אבל כדי לסלק את הקליפה שמפריעה למופתים צריך להילחם בנצרות. אז איך בדיוק דווקא עליו הם הלכו להעמיד כזה שקר? למה? כתוב בספרים שכשבאים לשקר חס וחלילה נגד צדיקי העולם, אז מהשמיים מגלגלים. שבמה משקרים? דווקא בדבר שהצדיק היה הכי מושלם, דווקא בזה משקרים. כמו אצל משה רבנו, מה אמר קורח ועדתו? ומדוע תתנסו על קהל השם? ומה התורה מעידה? והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אין מישהו בדרגת ענבה כמוהו בכל כדור הארץ. ועליו מה אומרים? מדוע תתנסו על קהל השם? מה אנחנו רואים? במה שאדם מושלם שבמושלם, על זה באים ומדברים נגד. אז לכן, ברוך אתה ה' ולכל שכולם טוב. אמן. אז לכן דווקא אצל הרב כדורי זיכרונו לברכה, שכל כך הרבה בחיים הוא לחם מלחמות עולם נוראות מאוד לבטל את הכוח של הנצרות, דווקא לכן הם ימצאו עליו כזה עלילה. אבל למה הם בחרו בו? כיוון שהם ידעו את הכוח של הפרסום של הגוסים שלו בכל העולם. זכינו בשנת תשע"א להוציא את ספר קדושת יצחק, הכתב יד שהוא השאיר בענייני הקבלה מעשית. עבר פחות מחודשיים משהוצאנו את זה, הגיעו מהטלוויזיה הראשית של רוסיה של 200 מיליון צופים לבוא לבקש לעשות על זה איזה כתבה. אנחנו אמרנו להם, תשמעו, אין לנו עניין ללמד את רוסיה קבלה מעשית. אם הכתבה תיתנו לנו ללמד יהדות, ויש שם מיליוני יהודים שלא יודעים שום דבר ביהדות, כלום, שום קשר, אז גם נדבר על זה. ומה שאתם רוצים, רק גם תדברו על הספר הזה, תיתנו לנו לצלם עמוד ושיראו את הספר איך זה נראה מבפנים. וכך עד רוסיה בפחות מחודשיים כל העולם ידע מהמופתים. בזכות מה הוא זכה לזה? הרבה דברים, התורה והקדושה והתפילה והמצוות והעזרה למסכנים, אבל גם המלחמה בנצרות. אז כל אחד ואחד שרוצה, וכולנו רוצים לזכות לכוחות העתידים. למה? גם אחד ברבישמן צריך, לא, אנחנו רוצים להתמיד בתורה. אם אדם יש לו כוחות העתידים אז הוא יכול להתמיד הרבה יותר, מספיק לו פחות לישון, פחות לאכול, הוא יכול גם להבין יותר את התורה. גדולי ישראל זכו לתורה בדרגות על-טבעיות. החזון איש כותב לדוגמה על ספר הרמב"ם היד החזקה, שכולל כל דיני התורה ב-14 חלקים. אומר החזון איש, זה כוח על-טבעי, אי אפשר בכוחות טבעיים לחבר כזה חיבור. כל גדולי ישראל היה להם כוחות על-טבעיים, כל אחד כפול עם שיעור הדילי, שבזה הם זכו להגדלות העצמה ולתורה. אז כולנו רוצים להיות קדושים, להיות על ידי חכמים כמה שיותר, אז כמה שאיך זוכים לכל תעקבים, הרבה דברים, אבל גם נזכור, כל פעם שמתפללים ברכת למינים ולמלשינים על תקווה ב-18, לכוון חזק חזק שהדת של הנצרות יתבטל מן העולם. וכשסיפר לי רבי דוד כדורי שיחיה בצער גדול העלילה שעשו באינטרנט המיסיון, כאילו הרב כדורי חס וחלילה מה שהם אמרו, אמרתי לו אתה תראה, הוא ביקש לי אם אני יכול לדבר נגד זה, אמרתי לו אני בלי נרמצא את ההזדמנות מתי לדבר, מצאנו את זה הלילה, אבל אתה תראה שהוא עוד ילקום בהם חזק מאוד. ומה הייתה המקמה? אולי מה שכמה חודשים אחרי זה האפיפיור הגיש התפטרות. אני אומר לכם מתוך ידיעה, הוא הפסיק להאמין בנצרות. אחד הדברים הראשונים שהוא עשה כשהוא התפטר, אותו האפיפיור הקודם לא של היום, זה שלפני שנים אחדות, היה ממש לפני שנים אחדות, הוא פנה לארגון שעושה ברית מילה לזקנים, כי למול תינוק כל מוהל יודע, אבל זה כאלה 80 וכמה, צריך מומחים גדולים, זה ממש פיתוח. אז זה הדבר הראשון שהוא עשה כשהוא התפטר, הוא פשוט הפסיק להאמין בנצרות והתחיל להאמין ביהדות. כמובן שהיה מוגבל, מה לומר ברבים שלא יעזבו אותו. כשהם פרסמו את זה שהוא התפטר, אצלהם הם הוציאו הודעה, זה מסיבות בריאותיות, אבל כשהוא אמר את זה בנאום לרבים לפני רבבות, באיזה תאריך הוא בחר? י"ד באדר, פורים. ומה הוא אמר? הוא מתפטר כי הוא הולך לעשות דברים יותר טובים, ודי למבין. אז כל פעם אנחנו שזכינו כולנו להיוולד כיהודים, להיות יהודים, אז אנחנו צריכים לשמח בחלקנו ולהיות דבוקים בהשם ובתורה.